שוב עבריינות בחסות עיריית תל אביב בגן אשכנזי. שבע עשרים וחמש בבוקר. מפוח עלים בנזין. כפי שהחוק לא מתיר לעבוד. שוב, כל האבק הולך לשכנים. נראה שבעיריית תל אביב חושבים שהכל מותר. חוצפה. השכמה גועל נפש. לא משנה כמה אומרים להם, זה לא אכפת להם. כל האבק עלינו. כל האבק עלינו על הבתים. איזה חוצפה. איזה בושה.